למה, למה, למה זה מגיע לי? למה כל פעם מחדש אני צריך לעבור את זה? אין לך תשובה, אה? כל שנה אותו סיפור חוזר על עצמו, ועל שטויות. על שטויות היא מחפשת אותי. מאיפה אני אמור להסתור שזה היה מולדת שלה? למה, היא זוכרת את שלי? אוקיי, בסדר. צודק. אבל את העברי שלי, היא אף פעם לא זוכרת. בית בכסלב, מה כבר ביקשתי? יום הולדת, יום נישואים, היום שהכרנו, היום שהתנשקנו, חלאס! מה אני, היסטוריון? תאמין לי, נשים, רק תאריכים יש להם בראש. תאריכים ונעליים. רגע, כשאני חושב על זה, גם לך יש סיטה עם תאריכים. כל הזמן, עוד צהר מאוחד. ומה הקטע שלך עם נעליים? רגע, רגע, אל תגידי שאתה. די, נו, מה? השם ישמו. בסדר, מה את מתעצבנת? מה את מתעצבנת? את בטח מבינה שכבר אי אפשר להמשיך להיפגש ככה. לא נעים להכיר. טוב, מה נהיה? מהחושך עכשיו? צחקתי, אני חוזר מחר, נו. נו.